אחת המשימות החשובות של הדור הזה היא תיעוד האירועים בשואה. עם השנים מתמעטים הניצולים שיכולים לספר בגוף ראשון. ועל זיכרון השואה אני אדבר עם דוקטור בועז כהן, ראש התוכנית ללימודי השואה, המכללה האקדמית גליל מערבי. שלום ובוקר טוב. זה אני. סליחה. נפשת. שלום. נפשת. בוקר טוב. בוקר אור. איזה תהליך עבר זיכרון השואה במהלך השנים? טוב, אני רוצה לטעון שמההתחלה יש... בניגוד למה שהרבה פעמים אומרים, יש לנו הרבה מאוד אנשים שמתעסקים לנסות לתעד בצורה מקצועית את השואה. וחקר השואה למעשה מתחיל במחנות העקורים יום אחרי שאנשים משתחררים. שם אנשים מתחילים, פעילים מבין הניצולים, מתחילים לתעד, מתחילים לאסוף חומר. הדבר הזה קיים אז. עכשיו יש כמובן, כמו שאלי אמר נכון, יש שני אפיקים. יש את האפיק הרגשי שהוא מאוד מאוד חזק. ולפעמים הוא כובש כל ניסיון ללמוד או לבחון, וגם אני חושב ש... גם אתה שותף לדעתו? אני חושב שיש מה לבדוק לגבי הסיורים. אני אגיד כך, שיכול להירגע שהמחקרים מוכיחים שזה לא באמת משפיע. אז כאילו לאור טווח ארוך זה אין באמת השפעה, כך מחקרים שעשו עכשיו. עם כל זה, אני חושב שבאמת גם לא צריכים לבנות את הזהות היהודית והישראלית על זה שרצחו אותנו. יש עוד כמה דברים חיוביים בזהות שלנו שעל זה צריך לבנות את זה. אני, מכל הבחינות, דתיים, חילונים, יש לנו מספיק תרבות והיסטוריה בשביל זהות שהיא לא רק בנויה על רצח. עם כל זה, הקטע הרגשי הוא חזק מאוד גם בארץ בהרבה דברים. אנחנו רואים שזה נשק יום הדין בהפגנות, שזה נשק יום הדין בדברים אחרים. אני חושב ש... וזו הסיבה שקמת התוכנית ללימודי השואה, שמה שבאמת חשוב זה העניין של לימוד דווקא. ואני לא רואה חשש... זה בדיוק מה שאלי כן, אמר. כן, אני באמת חושב שזה ככה, צריך ללמוד. צריך ללמוד, צריך לחקור, ואחד הדברים שבשבילם הקמת התוכנית ללימודי השואה בחברה אקדמית גליל מערבי, זה לאפשר לתלמידים ללמוד על השואה, בצורה אינטנסיבית, ואני מדבר על ללמוד, זאת אומרת, לא לעשות להם מניפולציות רגשיות, אלא ללמוד, ויש הרבה מאוד מה ללמוד, וכשאתה לומד, אז יש גם שאלות לא פתורות. כי זה, אתה בא מהמקום של לשאול שאלות, זה כל המחקר, כל החיים האקדמי סביב זה. איזה שאלה מרכזית אנחנו שואלים היום? אני חושב שמה שחוזרים היום... מה זה להיות יהודי בשואה? אני אגיד כך, יש לנו את הקול היהודי בשואה. למעשה אנחנו עוברים היום תהליך מאוד חזק של... זה היה קיים מיד אחרי השואה, בגלל שכל התעודות היו גרמניות, אז כל המחקר היה על המבצעים. היום יש לנו את העניין של השוואה לג'נוסייד, אז בעצם סך הכל טוב, היה לכם שואה, זה הופך להיות איזה משהו מתוך... אני לא מקטין במשהו שמישהו אחר עבר, אבל השואה מתגמדת. ואני חושב שהנקודה היא העניין הזה של ללמוד, לחזור לכיתוב, לספרים, והשאלה תהיה מה באמת החוויה היהודית בשואה. אנחנו קיימנו לפני פסח כנס אצלנו בגליל מערבי על החיים היהודים בגטאות לפני ההשמדה. זאת אומרת, מה שעניין אותנו זה בדיוק סיפורים כאלה, ודיברו שם על דברים שמעולם לא... יש תיעוד? יש תיעוד, יש למשל נישואים וגירושים. זה היה לנו הרצאה של דוקטור מיכל אונגר מכלל באשקלון. העובדה שיש תיעוד של נישואים וגירושים בגטאות. יש לנו תיעוד של... איזה סוג של עדויות? מה, מסמכים? יש גם מסמכים, כי אתה יכול לבדוק במעט מקומות את מסמכי הקהילה, מסמכי היודנראט, ולראות אנשים מתחתנים שם רגע לפני הסוף כדי איזה נישואי הצלה. מישהו עם תעודה התחתן עם מישהו בלי תעודה. יש נישואים עשים, אבל יש לנו גם זוגות צעירים שמתוך רומנטיקה הולכים, גם לוחמים שמאליים ברורים הולכים לרב דווקא בשביל להתחתן. מה, תעודה של עבודה, תעודה כן, של נישואים? כן, אחד יש תעודה של עבודה שאנשים חושבים שהיא תבטיח הצלה, והשני... אין לו את זה, אז הם מתחתנים כדי שיהיה בן משפחה של אדם עם תעודה מצילה. אז אנחנו רואים את הדבר הזה שם, אנחנו רואים את הדבר הזה בעוד... אבל גם את הסוג הרומנטי. כן, זאת אומרת, יש גם חיים, למרות התנאים והמחנה. למרות שאני מניח שלא כל מי שהיה לו רומנטיקה גם רץ לרב. אבל יש לנו גם דוגמאות על מי שהיה לו רומנטיקה והלך לרב דווקא. וגם בלי שיקולי הצלה. ואנחנו רואים את זה, היה שם דיונים על... דפוסי תעסוקה בגטו רדום, אני דיברתי על איך עדויות של ילדים מלמדות אותנו על אקציות בגטאות, מה אנחנו ללמוד דווקא מהסיפור שהילדים מספרים,
שזה אחת ההתמחויות שלי, עדויות שנגבו מילדים כשהם היו עוד ילדים. מה הם מספרים לנו על התמודדות, על אסטרטגיות הצלה? אנחנו הרבה פעמים מדברים פסיביות ולחימה, אבל מי שעשה כל מאמץ להציל את המשפחה שלו, הוא לא פסיבי. ויש אסטרטגיות הצלה של משפחות, של ילדים, של הורים. אני חושב שיש הרבה, דווקא עכשיו אנחנו מגיעים לזה יותר בצורה חזקה. בארץ זה תמיד היה, אבל רק ככל שנעמיק את זה ונוכל לבסס את זה גם בחומרים, נוכל גם לבוא עם זה לעולם. אתה מרגיש שהשואה הפכה להיות יותר אקדמית ופחות חווייתית? לא כל כך, אני חושב שזה מאוד חווייתי. עדיף ככה. לא, אני אומר, זה מציאות, זה חווייתי. אם נרצה, אם לא נרצה, אנחנו עברנו טראומה ומותר לנו שזה יהיה חווייתי. עם כל זה, זה חשוב מאוד, אני חושב, וזה היה חשוב לניצולים הראשונים שיצאו מהתופת, דווקא להפוך את הטראומה למחקר. לקחת, וזה הם הולכים עם הדגל הזה. שלהפוך את הטראומה הזאת שהם חוו לנושא מחקרי, אנחנו מדברים על זה שהכנס הראשון הבינלאומי לחקר השואה היה בישראל ב-1947. ובאו אנשים מכל העולם, לפני כל העולם, בשבוע שאקסודוס יצא לדרך. כי לפני זה היה צריך להקים מדינה. כן, אז עוד לפני קום המדינה, יש תחרות בין שני כנסים בארץ ובפריז, ארץ משיגים, אבל באופן עקרוני, אנשים מנהלים כנסים, אנשים מייצרים חומרים, וגם אם זה לא בסדר עדיפות של המדינה, ואני חושב שאפשר לקבל את זה שיש למדינה כמה דברים יותר חשובים, עובדתית, יש הרבה אנשים מלמטה שעושים את הדבר הזה. מה המסר הכי חשוב שאנחנו מעבירים לדור הבא בעיניך? וואו, זו שאלה קשה. אני חושב שהמסר הכי חשוב הוא, אני חושב, מצד אחד, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מצד שני, תכיר במורכבות. מה, כזה מתייחס לביטוי קצון לטבח? לא, אני בכלל, אני חושב שהביטוי הזה לא... לא קיים בעיניך? הוא לא כזה מרכזי כמו שעשו ממנו. אני חושב שאפשר, זה היה. כמו בכל המדינות שהיה בהן מחתרות, זה היה, כמו צרפת, כמו איטליה, זה לא היה יותר מאשר מדינות אחרות שהיו בהן מחתרות פעילות שיצאו לעצמאות אחרי זה. אז אנחנו לא שונים בזה. אבל אני חושב שזה קשור לזה שאתה צריך להבין שהמצב היה באמת מורכב. ורק שתלמד, תבין את הבחירות שאנשים עשו. כי אנשים בחרו. אנשים לא היו פסיביים, אנשים בחרו בחירות. לא לשפוט אנשים. כן, אבל אני אומר, אנחנו כן יש לנו, אני כאיש חינוך, יש את הצעד של שיפוט מוסרי. אנחנו כן רוצים לגדל אנשים עם שיפוט מוסרי. אנחנו חושבים, זה מאוד חשוב, שלילדים שלנו יש שיפוט מוסרי. צעד שני, אנחנו אומרים להם, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אני חושב שכאן הלימוד מאפשר לך להבין את המורכבות של התנאים שאנשים עובדים בהם. אנחנו שלחת לזה שומעים את המושג יודנראט, למשל? זה גם יודנראט, זה גם בחירות של אנשים פרטיים, זה גם בחירות של המחתרת. יש בחירות שצריך לעשות, והם... הבחירה של יודנראט, זה קל להסביר למה זה כל כך מורכב, כן? כי גנץ אומר, ההיסטוריה תשפוט אותי, תבדקו אותי, אני אציל את כולם, אחרי זה תבואו ותשפטו אותי, אבל אני... ואלה המסרים בעצם, שאתה מנסה... המסרים זה שצריך ללמוד את זה, וכשאתה לומד, אתה מגלה שהתמונה היא מורכבת, והיא מאפשרת לך להבין באיזה מצב אנשים התמודדו. אני לא שופט בזה. לפי ההסתכלות על התלמידים שלך, אנחנו מצליחים להעביר את המסר? אני חושב שאנשים, אצלנו הכיתות מלאות. סטודנטים שנה א', רובם לא לומדים את זה כחטיבה לתואר, חלק באים מכל הארץ. באיזה גילאים הם? סטודנטים שנה א', שנה ב'. 21, 22. כן. ואנשים, יש עניין מאוד מאוד גדול של אנשים ללמוד. זאת אומרת, זה מאוד מרשים מבחינתי. שזה... ישראלים או מכל העולם? אנחנו מלמדים בעברית. כן. ישראלים, אפשר לראות שעולים מברית המועצות, יש להם קישור אחד לזה. אבל אתה מסתכל על הכיתה, אז תמיד יש מי שבחר את המקצוע הזה כי זה מסתדר לו במערכת, אני לא אשלה את עצמי. אבל יש הרבה מאוד אנשים שבוחרים את הנושאים האלה כי הם רוצים ללמוד יותר. רוצים לדעת. ידע זה כוח. ואנשים רוצים ללמוד, ואני חושב שזה מאוד מרשים כשאתה רואה את העניין של הדור הצעיר בדבר הזה. אני מאוד מודה לך, דוקטור בועז כהן. תודה רבה.